עודד! עודד! מה לעשות? איפה אתה? הלו? עומרי? כן! אבא הלך לאיבוד. שוב? כן, ממש לא מוצאים אותו. על הפנים, מה עושים? אין לי מושג, אולי לך הפעם יש רעיון? מה זאת אומרת הפעם? את רוצה שתיכנס לזה? כן, אני לא יכולה תמיד לפתור הכל. אבל אולי נתקשר לאסף, הוא דוקטור! רעיון מעולה. אז שנייה, אני לא יודעת רק אם הוא בנוי לזה. אני חושב שהוא בנוי לזה, שנייה אחת. אוקיי. הלו? אסף? כן. מה העניינים? בסדר, מה תשמע, אל תשאל, אבא שוב הלך לאיבוד. נו אז מה צריך לעשות? אמרנו אולי יש לך רעיון, בכל זאת, אתה דוקטור! כן, אבל אני לא התמחיתי בדברים האלה. אז מה נעשה? אני לא יודע, מה חי? נעשה? מה נעשה? מה נעשה? אני לא יודעת, אני עובדת אצלו. זוהר, חכה רגע, ראית אולי את עודד? לא, אני מנסה לאתר אותו בכל היישוב הזה. אז תודיע לנו שתמצא אותו. אני איתך בקשר, אני עכשיו מנסה לאתר אותו. אולי? ראית אולי את עודד? לא ראיתי אותו בשום מקום. עופריקי, ראית אולי את עודד? לא, אבא שלי. את יודעת איפה עודד? לא, אני לא יודעת איפה עודד, אבל מה שאני כן יודעת זה שמחר יש לי שיעור ואני צריכה להתאמן. שירה, קומי, עודד נעלם, ראית אותו אולי? לא, בשביל זה הערת אותי. ראית אולי את עודד? לא, ממש לא ראיתי אותו, ואני עכשיו בדרך לציפי עם הקערה הירוקה להתראות. אסף, ראית אולי את עודד? לא, אין לי מושג. ראית אולי את עודד? וואלה, הלה, אני לא יודעת, אני תימניה. אני יודעת איפה יש ג'חנון, מלאווח, סחוג, בקלאווה. היי, ראית אולי את עודד? עודד! אין לי מושג. ראית אולי את עודד? לא, שנייה, אני לא יודע איפה עודד. Je ne sais pas, je ne me sais pas. ראית אולי את עודד? ראית אולי את עודד? עודד? לא ראיתי. איפה הוא בכלל? ראית אולי את עודד? לא ראיתי אותו כבר איזה שבועיים. לפני שבועיים ראיתי אותו הולך פה ברחוב. מינג, איפה עודד? לא יודע. איפה המלגזה? מי יודע איפה המלגזה? עומרי! כן! איפה עודד? וואלה, לא יודע. ראית את עודד? אדר. היי, ראית מה אולי קורה? את עודד? את עודד? לא ראיתי את עודד מאז 48. עופרי, ראית אולי את עודד? לא. אז איפה תחפשי? ממש אני. אז תחפשי. לא מצאתי אותו. נו, מה עושים? זוהר יצא עם הניידת, לא? בדקתי עם הכלים שלי במחסן? טוב, אני לא יודעת. לדעתי, במצבים האלה, הכי טוב להביע רגשות. אני לא יודעת מה לעשות כבר. כל פעם שאני צריכה אותו, הוא לא בנמצא. עודד, איפה אתה? די, אין לי כוחות לזה יותר. כל הזמן אני צריכה לרוץ אחריו. נו מה יהיה? איפה הוא יכול להיות? חיפשנו אותו בכל מקום. הנה הוא! איפה? הנה! אני לא מאמין! תראו אותו! אני יושב בשקט על ספסל לא ציבורי ולא שואל את אף אחד מתי תורי. נשען על הירח ומביט איך העולם מסתובב כמו תגלית. יש טיפוסים שמתייחסים אל החיים כמו אל טיול